אני אעשה לכם עוד קניות של בשמים ולהקים. טוב, יש לי את זה שפחות אהבתי את הצבע, אבל אהבתי אז וזה לה. יש לי גם את הצבע הזה שגם את כל הלקים פשוט לא התחברתי אליהם. הלק הזה לא התחברתי. כל אחותי אהבה. גם לזה לא התחברתי. מה זה כמה? לזה פחות התחברתי. אבל לא אשים את זה. אז היא אהבה, אני נותנת את זה. אני אמרתי שאני לא אוהבת את זה, ואני נתנתי את זה פשוט לאחותי. כמה היא רוצה? גם את זה לא אהבתי, אז נתנתי את זה גם לאחותי. טוב, אז אמרתי שמישל יבחרו כמה בשמים שבאים, איזה בשמים שבאים. הבעיה זה של קטנים. שהם בחרו לי של קטנים. סליחה, אני בת 17. אז תראו, הביאו לי נסיכה. ריח. איך ריח עונות. אחותי זה בת 10. 11. זה מאוד אהבתי דווקא. ריח מושלם של מלונות. ריח טוב. זה ריח מה זה טוב. אז אני השתמשתי בו כבר הרבה, אז רציתי להראות לכם גם אותו. ואני כזה משתמשת בו. אז גם את זה הביאו לי של קטנים. אלזה. מי זאת אלזה? כתוב פה אלזה. מדיסני. לא דיסני. גם זה הביאו לי בואו סליחה. גם את זה. טוב, מי שרוצה את כל הקופסה הזאת של הבושמים שיקח, אבל רק את שניהם אהבתי. זהו. ובואו תראו כמה מלאקים אחותי רצתה. תראו. את זה. תראו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. נתנתי לה את כל הרקים. עכשיו אני אביא את הבשמים האלה לאחותי. נפלא. טוב, נראה את זה אני דווקא את הגולה היא הביאה. ויש לי בושם 15. תיקחו את 15, כי 15 זה ריח הכי מושלם בעולם. 15 זה מושלם. כל יום אני שמה את זה דווקא במקום את אלה
הזמנתי רק היום. טוב, נגמר לי הזמן. נראה לי? רגע, לא נגמר לי הזמן. התבלבלתי. תראו, אחותי קנתה לה מסכת פנים כזאת. וזה לא עובר. וזה לא עובד. אוי. טוב, אז... לא, כלום. טוב, נגמר לזמן חלק. לא יודעת, 3. חלק 3.